Good evening, everyone! What's up, Brooklyn? Hadag Nahash is in the house. Welcome to Israel! יש לי את השיק, לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. יש לי את השיק, לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. הלכתי לדוקטור, איזו שגיאה בפרצוף רציני, הוא אמר לי, נשמע, תתייחס לגוף שלך כמו לפח זבל, מתעלל בעצמך, משם הבא הזה, זה לא עובד ככה, חבוב. אז לפני שאתה מגיע לפה שוב, תצטרך לעשות שינויים קלים באכילה, בשתייה ובאורח החיים. תחתוך מהקפה, תפחית מהתה, חומוס, פיתה, לא זה וגם זה. סטייקים שאלתי בנימה מפוחדת. סטייקים אפשר, רק ביום הולדת. בירה, לא. וויסקי, שלילי. קוניאק, לא. תגיד את הרציני, אז מה אני אעשה עם ההליכה רע של יום? וואלה, קצר עם הקידוש גוס, זה עין אדום. אתה רופא או סדיסט, תגיד לי מה נהיה. מה? הלכתי לבקש חוות דעת שנייה, הרופא השני אמר אותם דברים. אלק, אלה, בטח תאומים. סע. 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 לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. יש לי את השיק, לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. נמאס לי כבר להשתעל ולצפצף, אין מספיק אוויר להתכופף. היו תקופות אני הייתי מתקרנף, על הבר מרוקן כוסות את הגרון שוטף. עשן שואף נושב בסערה, גומר את היום מריח כמו מאפרה. הרגל רע מכה לכל חוש, מכור לעשן ולטישוש, ויש כאלה מתייחסים לגוף כמו בוטיק. האמת שהתרשמתי אז אני גוזר מדביק, שם דאודורנטיק יוצא למכון, רץ על הטיילת לא מחפש היגיון. תתפסו לי התאומים, שותה שייק מגיל של קש ועשבים. לראות עונה לא יכול עם התזונה, תן לי פוק את זה לאפה אצל הרצה בשכונה. איפה אני ואיפה בטן פלט, הריבועים אני רואה רק בבלטה. רק בבלטה. זה יוגה בנוגה וזה קשה להלאה, אני הכלב שמבין. סע! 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 יש לי את השיק, לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. יש לי את השיק, לא רוצה שהמסיבה תפסיק, עוד לא הגעתי אל הפיק. Okay, ladies and gentlemen of Brooklyn, all you Brooklynites, put your hands in the air. Perfect. And now get ready to clap. Everybody ready? Go! Thank you very much. תודה רבה.